דרך ארוכה עברנו, מפגש האחרון על נושא המבחן, ועוסק כמובן לאחר המבחן הפקת תועלת, ערכה לשם למידה. לאחר המבחן, מה אנחנו עושים? א', אנחנו מעריכים את העבודות על פי מכוון. הכנו מכוון כדי לבדוק את העבודות שהתלמידים הגישו לנו, ואנחנו צריכים לבדוק אותם לפי ציונים. בטווח זמן סמוך ככל שניתן למועד המבחן, כי אחרת אנחנו לא נעשה את המוטל עלינו. הערכה מאבחנת ומעצבת, אם עובר חודש עד שאנחנו נותנים משוב, אנחנו רוצים לקדם את התלמידים, הרי שאנחנו חוטאים שוב לתפקיד שאנחנו מחויבים לו. הדבר הבא זה מיפוי כיתתי, ועליו נדבר עוד מעט, הסקת מסקנות פדגוגיות והחזרת המבחן בכיתה, הקדשת זמן מיוחד לכך בשיעורים, מתן אפשרות לשכתוב סימן שאלה, אם אנחנו רוצים שילדים יתקנו ויחזירו לנו, ועיצוב המשך ההוראה על פי ממצאי המבחן. אז הנה הוא מיפוי כיתתי. כמובן שהוא לא אמיתי, וזה לא כל התלמידים. אתם רואים, יש 1 עד 20, אבל מ-7 זה כבר הפך ל-16, 17 ו-20. זה בצד שמאל. צד שמאל של הטבלה, מספר התלמידים, אתם רואים, זה חלק, זה רק כדי לעשות עליו תרגיל. אז בואו נסתכל במיפוי. קודם כל, למעלה בצד שמאל אתם רואים שיש לנו סימנים מוסכמים. אם יש פלוס בתוך המיפוי, זאת אומרת שהתשובה נכונה. אם יש קו נטוי, השאלה לא נבחרה, משום שיש פה שאלות גם לבחירה. אז אם הוא לא בחר, זה לא נכון או לא נכון, אלא הוא לא בחר, התלמיד לא בחר בשאלה הזאת. אם יש לנו מינוס או עוד, התשובה שגויה. למה חשוב לנו עוד? כי אם זה בשאלה אמריקאית, מבחן של שאלות סגורות, מה שנקרא מבחן אמריקאי, שאלות אמריקאיות, אנחנו רוצים גם לדעת לא רק שהוא טעה, אלא מה התשובה שהוא טעה בה, אם זה א' או ג' או ד', כי יש לזה השלכות אחר כך לניתוח שלנו. במבחן 15 שאלות, מהן 7 רב בחירתיות או רב ברירה, אמריקאיות מה שנקרא, והשאר מסוג נכון ולא נכון והתאמה. התאמת מושגים להגדרות. כל נבחן נדרש לבחור 12 מבין 15 פריטי המבחן. בואו נסתכל מה יש לנו עכשיו בטבלה עצמה. למעלה יש לנו את מספרי השאלות מ-1 עד 15. בצד שמאל יש את התלמיד, כל תלמיד קיבל פה מספר ולא שם. למטה אנחנו רואים שיש ממוצע כיתתי ומקדם בחירה. מה זה נקרא מקדם בחירה? למשל, שאלה 1, 100% מהתלמידים בכיתה בחרו לעשות את שאלה 1. ואנחנו יכולים לראות גם בצד ימין יש ציון של כל תלמיד. למשל, תלמיד מספר 1 קיבל 67, תלמיד מספר 20 קיבל 58. אנחנו, בממוצע הכיתתי אנחנו יכולים לראות שהציון של הממוצע הכיתתי הוא 69 ומקדם הבחירה זה 80%. אז בואו נסתכל רק, ואחר כך תעשו את זה לבד, תלמיד מספר 6, סתם בחרתי בתלמיד מספר 6, אני רואה שבשאלה, שבעצם שאלה 1 הוא ענה עליה, או תשובה נכונה, אבל אני לא אסתכל על כל פריט, אני מסתכל שהוא קיבל 58, או אני אסתכל על תלמיד מספר 17, שקיבל ציון הכי נמוך בכיתה, ממוצע 50, מה קרה לו, במה הוא טעה? אני יכולה לראות את השאלות שהוא טעה בהן. אני יכולה לקחת ולחשוב מה אני עושה איתו. אני יכולה גם להסתכל על שאלות, על השאלות עצמם. אני עוברת עכשיו לעמודה אחרת. לא, נשאר בתלמידים. מי זה התלמיד הכי גבוה? הציון הכי גבוה בכיתה הוא 83, הכי נמוך 50. אין מעל 83. מה זה אומר על המבחן? אולי מה זה אומר על התלמידים? צריך לבדוק פה למה אין תלמידים שקיבלו מעל 83. אולי המבחן לא בנוי נכון. אתם זוכרים שדיברנו על פעמון, עקומת הפעמון? יש פה עקומת פעמון לא נכונה, רק אחד נכשל, היתר זה 58 ואין תלמידים טובים. אנחנו צריכים לבדוק את המבחן. בואו נסתכל עכשיו על השאלות עצמן. מי זאת השאלה שקיבלה את הציון הכי הכי נמוך? ענו עליה, כנראה, שאלה מספר 11. תראו מה קורה בשאלה מספר 11. הרבה מאוד תלמידים בחרו בה וטעו בה. מה קורה? האם היא לא מנוסחת נכון במבחן? האם לא לימדתי את החומר?
האם היא לא ברורה לתלמידים? מה קרה שם? צריך לבדוק איך אנחנו בודקים את זה. תראו כמה מסקנות אפשר להסיק מתוך המיפוי הזה, וכמה הוא חשוב לי כמורה לדעת על ההוראה שלי. אולי יש נושא שלא לימדתי אותו מספיק טוב. המבחן, לא הכנתי את המבחן. ברור שהמבחן הזה הוא לא מבחן טוב, הוא בנוי, הוא לא קשה מדי, אולי הוא קשה מדי, כן, כי רק 83, הגיעו לציון 83, כנראה שהוא קשה מדי. טוב, אני אמשיך. אני מבקשת מכם לנתח את המיפוי. התבוננו במיפוי בעצמכם, לפי מה שאני הנחיתי אתכם, התחלתי. רצוי להדפיס אותו כדי לנתח, יהיה לכם יותר קל. שימו לב לסימנים המוסכמים למעלה בפינה השמאלית. נתחו את המבחן על פי השאלות הבאות. מה אתם למדים על יכולת התלמידים ברמת תלמיד בודד? מה אתם למדים על יכולות הכיתה? מה אתם למדים על המבחן עצמו, האם המבחן תקף או מהימן? ומה עליכם לעשות לאחר קבלת תוצאות מיפוי זה? לא צריך לענות בכתב, אבל מאוד חשוב שתעשו את התרגיל הזה, כי תצטרכו בסופו של דבר להרכיב מבחן כעבודה מסכמת. ואחד הדברים, אני אעריך את העבודה שלכם גם לפי המיפוי שלכם. משוב מהמיפוי הכיתתי, כל מבחן שהוא כלי עזר בתהליך קבלת החלטות. כל מבחן הוא כלי עזר בתהליך קבלת החלטות. הערכה מאבחנת ומעצבת. לכן ראיתם, תרגיל שעשינו, בהחלט זה גם מסכם, יש לנו ציונים סופיים, אבל זה גם מעצב. מבחן הישגים מודד תוצאות של תהליך הוראה למידה. מבחן הישגים מאפשר הסקת מסקנות פדגוגיות לעיצוב המשך ההוראה. נקודות חוזק, נקודות לחיזוק, לשימור, לשיפור. אנחנו כל הזמן, כל הקורס הזה, אני מובילה למשוב מקדם ומביא תועלת. אז מה המשוב שאנחנו מקבלים מהמיפוי? אחד, לגבי המבחן, איכות כל אחד מהפריטים במבחן, איכות המבחן כולו. לגבי הוראה ברמת הכיתה, באיזו מידה הושגו היעדים? מה הובן כראוי? מה דורש חזרה, עברה, תיקון? לגבי הוראה ברמת הפרט, תחומי שליטה של תלמיד בודד, תחומי חולשה, סוגי טעויות, הטעיות וטעויות, דפוס התשובות של הילד. אני יכולה מפה ללמוד הרבה מאוד, זה הופך להיות מאבחן. בעצם המבחן הזה יכול להיות גם מאבחן. אני יכולה באמת לעזור לילדים? מנתונים לביצוע, לעיצוב המשך ההוראה, נקודות חוזק ונקודות לחיזוק ולשיפור ולשימור. כי אני רוצה להראות לכם עכשיו את כל התהליך שדיברתי עליו. אני מתחילה מלמטה למעלה, כפי שאתם רואים שהחיצים מראים. אני אוספת נתונים על התקדמות התלמידים ממקורות שונים, יכול להיות משיעורי בית, השתתפות בכיתה, בוחן, מבחן, עבודת חקר. אני מאבדת את הנתונים לאיזשהו מיפוי, כמו שעשינו. אני הופכת את הנתונים האלה למידע. ברגע שיש לי את המיפוי, זה כבר מידע. לפני זה יש לי נתונים גולמיים, ציונים. אני מאבדת אותם, הופכת אותם למפה ולמיפוי, איזושהי מפה, כל אחד יכול לעשות בדרך שלו. יש לי מידע. המידע הזה אני מקבלת החלטות. ואז אני הופכת את ההחלטות לפעולות. לביצוע לא נשארת ברמה הזאת, אחת הבעיות המרכזיות שנשארים ברמה של מידע. לקחתי את הציונים מכל מיני סוגים, מכל מיני מקורות, הפכתי אותם לאיזשהו מיפוי וזהו, ושם נשארתי. אנחנו חייבים לעבור לפעולה וביצוע אחרת. חבל על כל העבודה שאתם עשיתם עד כה. החזרת המבחן ועיצוב ההוראה בעקבות המבחן. אוקיי, עשיתי מבחן, עשיתי מיפוי, ניתחתי את המיפוי, מה עושים? קיבלתי החלטות, מה אני עושה הלאה? א', מחזירה את המבחן בכיתה ומקדישה זמן מיוחד לכך. אם אתם זוכרים במיפוי, ראינו ששאלה לא ברורה. אנחנו לא יודעים אם היא לא ברורה. אנחנו צריכים לברר עם התלמידים, להגיד להם, תלמידים, תראו, בדקתי המבחן, שאלה 9, ראיתי שרוב הכיתה טעו, מה קרה? מקריאה את השאלה או כותבת על הלוח? מה היה? ואפשר, לפעמים אנחנו חושבים על שבעיה היא בעיה מסוימת, והתלמידים מאירים את עינינו שזה דבר אחר. חסרה מילה, הגודל, הניסוח, הם אומרים שזה לא בעיה של הניסוח, הניסוח הוא בסדר, אבל לא לימדתי את זה מספיק זמן, לא היה לי ברור הנושא. בקיצור, החזרת המבחן בכיתה, להקדיש לזה זמן, זה גם למידה. אפשר גם לתת את השאלות הקשות, סליחה, לא הקשות, אלה שנכשלו, ולבקש לפתור את זה ביחד בקבוצות, בזוגות, ואז ביחד. וזה גם למידה, זה לא בזבוז זמן.
מתן אפשרות לשכתב את המבחן, האם לתת לתלמידים כן או לא, זה כל אחד יחליט ולשפר אותו. עיצוב המשך ההוראה, כמובן על פי ממצאי המבחן, כל הכיתה ביחד, או בקבוצות, או בודדים, זה בעצם, כל אחד מחליט איך הוא ממשיך ללמד את הכיתה. כמובן יש גורמים אובייקטיביים של זמן, מקום, הספק, איפה אנחנו בתהליך השנה, אם אנחנו לקראת סוף השנה, תחילת שנה, גורמים שונים שמשפיעים, אבל צריך לקבל החלטה וצריך לעבוד על זה, אחרת שוב לא עשינו שום דבר. למידה פוריה מקדמת,